שלום יוטיוב, עכשיו אנחנו נלמד אתכם איך להתחמק מזומבים ולהרוג אותם מהר. הנה, תסתכלו. הנה, למשל... זה חבר שלי, ליאו. לא, הנה, זה. הנה, אור עובד. הנה, תקנו כזה דבר, כזה אייפון. הוא אייפון הורג אותם במכה או פעם. אנחנו מציעים לכם שתקנו ב-GP או NX פצצת אייפון גרנד, רמוטי גרנד, או מישינגן או כזה מה שיש לו בזוקה, או גם מיניגן או לעבור, הורג אותם, מטשטש להם את הראייה, ואז הם לא יודעים לאיפה אנחנו. ואז ליאור אומר פאקיו בישימאמה. טוב, תקשיבו, זה אתם רואים, זה גם מוריד להם חיים וגם מעיף אותם תזינה בית. איך אמרת פאקיו בישימאמה? טוב, הוא קצת השתגע. זהו, בוא עובדי. לך תשמור עליהם. עכשיו תראו זומבי, תראו עד איפה היה. בוא תראו, חכו. תסתכלו עליי, רגע ליאור, כוון עליי את המסלול. ליאור, אני מאחוריך, ליאור. תסתכלו, זה אני. אופה, איזה חתיכני. שתראו אותי... זה מה שיש לי, בואו, תסתכלו, בואו. הנה, זה קצת אייפון. יש פה זומבי, מה יש פה? עזר לו להפך. וואי, פאק יו. הנה, תראו עד איפה זה מעיף אותם, תסתכלו. קיבינימט, כן, צודק. תהרוג אותי, 20 ומשהו HP. לא משנה, לא יצא לי טוב עכשיו. עזוב, לא נהיה פה זה לא טוב. אנחנו צריכים להיות פה. יואו, איזה כיף לו, פורסם, מה? מקום שונה, זה כבר... בוא סליחה, די. ליאור, איך אהבתי שאמרת פאק יו ביץ' מאמה? בוא לדי כבר, בוא לדי. חבל שלא הקלטתי את זה. בוא לדי כבר, אתה מבעל. איפה זה די? אתה לא זוכר? אני זוכרת. לא, למה בא ככה? סמוניקים, הם הפכו אותי עכשיו. תכף נראה לכם איך להתחלק בהם. הנה למשל, הנה ראיתם? הוריד אותי עם הפצצה האייפון שלו. כן, מה יש לכם? אני חתיך. זה לא מה שאתה מזום. Sorry for a... נראה לה תעוזה זו. לא מכירים אותנו. הנה אור עובדי, הסתכלו מקום שלי. אני פשוט לא יודע מה קרה לי היום. ואני משחק 3 שנים בקומבט, אני אחד הפרואים. וליאור אומר מה דפק עם ביץ' מאמה. פשוט הם באים בהפתעה, אני לא יודע... אני לא רגיל להפתעות שלהם. זו עכשיו אני... זוז שי. איפה נפקעתי? זוזו, אל תפילו אותם, זוזו. ידעתי, המיניגן שלי יורה בהם. חסל שם. פיצצו לך את המיניגן, שיט. בוא שים עוד אחד, שים. אין לי עוד אחד. 6. אני יודע, אין עוד אחד. טוב, אל תצעק עליי. עליי לא צועקים, הבנת? היה קל, זהו. בוא ננסה לצעוק אותה. עוד מעט אני אהיה מקום ראשון. או שי. או שלא נהיה. ניקח. רגע, לבוא לשם עדי? אם הוא יהיה איתנו וישרוד, אז... אחי, מה יש לך? אני שורד יותר זמן ממך. אכפת לי. יש פה אחד שהופך לזומבי, זוז. איך ידעת? תראו, הנה, 2. הנה, אני בלהביור. זה כלום, טושטש. לא יכולו לבא אלינו. הוא לא רואה כלום המוכר הזה. מה יש לך? אתה מעליב. תוריד אותך? 7 HP היה לי. עוד מעט אני מקום. שני אני אוכל לי. נראה לי. Sorry for one sniper. זהו. שרמנו. תבואו לכאלה רמות, אבל אנחנו תבואו ל-QR. אנחנו בפלטיניום. כן,
למי שיש NX שיבוא לפלטיניום. למי שקנה כבר NX וזה. פה ושיבוא תעלו, לפ- ואם תהיו מקום ראשון תקבלו איזה 2000 XP. ושיבואו לפלטיניום. נו, למה דווקא אני רציתי... שי, אח. ראיתם יש מה פה. זה? יש פה קובר, יש אחד למטה, ליאור. אח. שנייה, בשביל למנות לזומבי את החיים אתם יושבים ככה ולא עושים בכלל. יש, כיסחתי. איי, פאק. רואים, הסתכלו, הם זורקים עליי פה קטיושות, אני לא יכולה לעשות פה כלום. יואו, כמעט. לא משנה, אז... אל תתייחסו ליאור, כי הוא אחד כזה, הוא פרו אחים שלי, אבל הוא כזה, הוא רק לפני כמה ימים פתח את השחקן בשביל האנקס. הוא אנקסיסט. אנקיסט. די, שי. נגיד. די, שי. בסדר, מה יש? עכשיו אני יושב ככה, ואם הוא הופך לזום, אני מעיף אותו לפי זינב. מאחורינו, יש זומבי, נוסע כבר. פלוטינג. זה מעיף, אתם רואים את זה? תקנו את זה. כי זה העיף את הזומבי לפי זינב, שהוא לא יצטרך להגיד לך. אתה רואה אותו כאן, הוא מעיף לך אותו לשם. לא תלותי זינב, לא יפה לדבר ככה. והנה, בשביל להפיל אותם, תסתכלו, הם תפילים ככה. אם אתם לא רוצים שיהיה איתכם מישהו. הנה, אתם רואים, תהיו רמות כאלה, בפלדה יש, בפלטיניום, ככה זה. הם יעקפו אותי, אני לא יכולה, עד שהם לא יקחו לי זומבי, אני לא יכולה לעקפו אותם. בוא לשם עוד פעם. אבל צריך שלא מישהו מאיתנו יהפוך לזומבי. ואתם יכולים גם להרוג זומבי, אם יש זומבי ב-FK. כן, ואם הוא חבר שלכם, תביאו לו להרוג אחד את השני, בבקשה. ככה אתם תעלו יותר מהר המות. תן לי. טוב, בוא, קח. רואים, אתם נתנו... מהר. סקלו, חומד מהר, סקלו. מהר, הוא הורג אותי, נו, לפני שאני אהפוך אותו. מסטייק. לקח רימון. משהו זרק רימון, אז הוא לקח לי את הרגע. אם היו יורים בו, אז הייתי כבר לוקח. הנה, תראו לי זומבים שם, אנשים. לא בא לי שיבואו לדינו, אז אני נותן בלוקים. זה יותר בא לי. אני לא נותן להם לעבור, מה אכפת לי. ראיתם? זה לא נפל. גם אני נופל כוס. איזה חרא, לא נפל. ליאור, אחרי זה יפתח לי משתמש. בסדר. יש, תודה. הוא רוצה שאני אפתח לו, משתמש עם NX. לא משתמש עם NX. ביוטיוב. מפתרה. בסדר, מה אתה חופר לי עכשיו? אתה צריך להגיד בסדר. אני אמרתי בסדר. פוני, הנה, שרדנו שוב, אבל אני לא הופכים לזומבי, מי זכה? לא, עקפת אותי. נכון. סתכלו, כבר עשינו 4 שרידות. פעם אחת הגעתי ל-17 שרידות. לא, אי אפשר. 17 פעם היה טמבל, פעם היה יותר. לא, אל תשקר. מה קשור? בוא נתערב. לא היה 17 שרידות, אחי, אם אתה טמבל. אל תריב איתי. וגם אל תעזור. אולי זה היה הריגות. 17 הריגות, מה קשור שרידות? מה אתה רוצה? שכחתי בטעות. יואו, זהו, ראיתם? זו הורדה? גוגל פרשני עצבני. זוז, יא טמבל, זוז. יא טמבל, זוז. כמה חיים נשאר לך? אני מת. נכון. עלק 17 שרידות. היה לך 17 חיים? עלק 17 הריגות, בקושי אתה הורג 5, אתה אומר לי 17. עלק, לא. אתה הרגת אולי 15. נכון, הרגתי 15. אני גם, הרגתי 17. לא הרגת. בוא נתאר שכן, תשאל את יוסי. אז מה, אתם לא מכירים אותו? הוא סתם דפוק, הוא משקר עליכם, הוא משקר. אז הוא טמבל. יצא תמיד מלידה. אל תעזן אותי, הבולבול. סוסים, נכים.
אמא שלך. סתם. ליאור הוא לא הרג 17, הוא הרג איזה 7 ככה. מה קשור 7? 17? איך 17? מה הבעיה? הייתה בעיה, אני שרפתי מיליון זומבים, יא מפגר, מה יש? איזה שקרן. רציני. רגע, אחי. הייתי איתו. 17 זומבים? כן, יש המון, היה 16. באת, אני פה מפזר פה איזה מלא אש. איזה שקרן, איזה, די כבר לשקר על הצופים שלנו. אלק, תשאל את יוסי אפילו. זו. לא תמיד, שהוא רואה אותי. אוי, פאק, הייתי עם 3 HP. יש, אני מת. אלק 17 זומבים. אז בוא עושה לי גם. טוב, תודה בכל זאת על שצפיתם בנו. אם אפשר לייק, ואם לא מתחשק, לא צריך. כאילו לא שלא צריך. אתם עושים הרבה תמונות, אל תדאגו. צופים ביוטיוב, להתראות. טון. אבל למה אתה משקר עליהם? שתוק כבר אתה. הוא סתם מאוד דפוק. שנייה, אני אשים לכם איזה שיר לסיום. מה זה השיר? איפה השירים המחרות האלה? אוי. בוא נקווה. Sorry for party rocking.